בוקר טוב, גל נכבד. אנחנו פה בכולל אהבת חינם, אצל הרב אילן בכר, שיחיה בעזרת השם. רבותיי יקרים, כולל יקר מאוד. אני ברוך השם ככה זוכה פה להתפלל במקום הזה. וזכות, השם זיכה אותי ככה לזכות האנשים בהלכות לשון הרע. גם בשבתות, גם באמצע השבוע. אתם מוזמנים רבותיי יקרים לבוא לכאן, למקום הזה, לחזק את המקום הזה. לחזק את התורה הקדושה. חזק את האיש היקר, הרב אילן בכר, שמזכה את הרבים בכל עניין ועניין. רחוב שפרינץ הקרבה, זה המקום, קריית ים, כולל אהבת חינם, אשריך נעשה. אז אנחנו, רבותיי היקרים, ניגע בהלכות לשון הרע, שיעור ראשון של החפץ חיים. ואנחנו ניגע מה זה בעצם לשון הרע. מה זה לשון הרע? רבותיי היקרים, ההלכה אומרת, מהו איסור לשון הרע? הגדרת לשון הרע היא דיבור בגנותו של אדם או דיבור העלול לגרום נזק לזולת. אם דיבר אדם בגנות חברו, הרי זה בגדר לשון הרע, אף אם ברור שלא יגרם על ידי כך כל נזק לחברו. עצם העיסוק בחסרונותיו של הזולת הוא איסור מפני עצמו. סיפור דבר העלול לגרום נזק למישהו, ואי זה מבחינה כספית, גופנית או נפשית, או כל נזק אחר, הוא לשון הרע, גם אם הדברים הנאמרים אינם שליליים. ועכשיו ההסבר. שימו לב רבותיי, העניין של גנות. ברגע שאדם מדבר למישהו אחר, לאיש אחר, יהודי אחר, ואומר לו חלילה איזושהי מילה לא במקומה, איזושהי כללה חלילה, זה נקרא לדבר בגנות חברו. זאת אומרת, ברגע שאדם אומר, הפלוני הזה, אתה חס ושלום טיפש, חלילה וחס, כן, אז בעצם זה נקרא גנות, והגנות הזאת זה נקרא לשון הרע. זה דבר אחד. דבר שני, יש את העניין של נזק לחברו. נזק לחברו, שבעצם אתה עכשיו הולך למנהל ואומר למנהל, תשמע, שמעון הזה איתי בעסק, הוא לא איתנו במפעל, הוא לא עובד כמו שצריך. הוא לא עשה כך ולא עשה כך ולא עשה כך. אתה עכשיו, מה גורם למנהל? לחשוב לא טוב על שמעון. ומה קורה חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום? יוצא שאותו שמעון הזה בעצם יגיע למצב של פיתורים. ואם הוא מגיע למצב של פיתורים, שמשמו גרמת לו נזק גדול, לא ולמשפחתו עד עולם. לכן כמה אנחנו צריכים לזהר בפינו ולשוננו, כל הזהיר בפיר ולשונו, שומר מצרות נפשו, שמשמו, צרות הנפש, ופרנסה, אותיות רסן פה. השם יזכה אתכם בעזרת השם, לשמור על פיכם ולשוננו בעזרת השם, ולזכות בפרנסה גדולה, שפע בישראל.